כאילו ככה, מבחינת נגישות, פשוט להרים את זה למקסימום וגם אז, זהו בא. נזק שלי, איזה לא נוח לי. או כאילו, להוריד את זה. זה עגלה שבעצם הסלווה מתנתק עם הנתחה, כן. נכון בבית? זה לא הזווית שלו, אמור להיות בזווית ישרה. נראה לי לא פתחתם עד הסוף. ככה כאילו. שזה נראה לי עוד יותר מפריע לך. לא משנה איך תמצא את זה כאילו, או שבפרצוף שלי או שזה כאילו פה. והעגלה, וכל הדבר הזה יכול להגיע קדימה? כן, הוא מאפשר טיולון לשתי הכיוונים. כאילו אחר כך הוא הופך לטיולון. אוקיי, לא, אני אומר כאילו אם זה עכשיו נמצא באמצע, כאילו יש לך יותר אפשרות לגשת קדימה, לא? כן, אבל אז איך אני מכוון את הכיס... כאילו איפה הכיוון שלי? כן. אני צריכה את הרצף מינוף של זה כדי לעשות את הפניות. השאלה היא, עכשיו נגיד איך פועלת הפעולה שאת גם נוסעת וזה גם... אז אם יש פה חיבור הרי... אוקיי, חיבור תחתון. תחתון, כאילו אני יכולה לדחוף, ובנוסף אמרתי שאם יהיה לי קשה אני אוסיף לפה מנוע אחורי. ואז זה, אבל אז נגיד אני רוצה לגשת, אין לי. כי זה מפריע. רגע מטר שנצלם את זה עם עידו. יש לי פה מטר.